כל כך הרבה נשים רוצות להתחיל לאכול בריא, אבל הן דוחות את ההחלטה יום אחרי יום. עכשיו זה חופש גדול, עכשיו התחילה השנה, אחרי זה חגים, עכשיו יש חתונה, כל פעם יש איזה עניין אחר שגורם לנו לדחות ולשים את עצמנו במקום האחרון. ואני אומרת די, די להיות עם התחושות נקיפות מצפון האלה שאת לא אוכלת כמו שצריך, ואת לא דואגת לעצמך, ואת לא עושה מאמץ בשביל הבריאות שלך. די, תחילת שנה עכשיו, זה הזמן לפתוח דף חדש. עד החגים את כבר יכולה להיות במקום אחר לגמרי אם תקחי את עצמך בידיים. אני מזמינה אותך להדרכה שאני עושה היום בערב, בדיוק בשביל מי שרוצה לפתוח דף חדש, וצריכה איזה פוש, איזה דרייב ככה להתחיל. אנחנו נדבר היום על מה הטעויות שנשים עושות כשהן מתחילות לעבור לאור חיים בריא. את תקבלי המון רעיונות, כוח, תמיכה כדי להתחיל את השינוי שלך בצעד אחד קטן בבית. אז היום בשעה 8 אני מחכה לראות אותך. להתראות.